ערב טוב, 6 דקות אחרי השעה 8, אתם על כל אדומים, 106 FM בחסות כל ישראל. אנו הרדיו החינוכי קהילתי של מעלה אדומים, המשדר ישר מרכז התקשורת אשר במתנס מעלה אדומים. כתבתנו באינטרנט www.koladumim.com. אתם יכולים לחפש אותנו גם בפייסבוק ולעשות לנו לייקים, תודה לכל אלה שכבר עשו זאת. 106 FM שטרודל koladumim.com זה הכתובת האלקטרונית שלנו, אתם יכולים לשלוח ולהתכתב איתנו. טלפון באולפן 590-3106, זה כמו בכל יום ראשון בשעה 8 בערב ועד 9 תוכנית פאנל הפרלמנט. אנחנו חיפר לבובליק ביחד עם נחמה ציון, וכמובן הרבה הרבה אורחים, ומיד אני פותחת את המיקרופון ואת יכולה כבר להציג. ערב טוב, פרלה. את מי מאיתנו לא מעניין? עולם המיסטיקה, זה מושך אותנו כמו פרפר לאש, ואנחנו לפעמים עוברים איזשהו משבר בחיים, ואנחנו מנסים לחפש תשובות, ואז פודים למיסטיקנים. למה זה לא מעוגן בחוק? למה זה פרוץ כל כך? ועד כמה שולטת שם בשרלטנות? ואיתנו הערב כאן המתקשר שמואל ינאי, ערב טוב שמואל, ועורך הדין לירון אלמוג, ערב טוב לכם. ערב טוב. החברים הקבועים שלנו בפרלמנט, ופרלה כמובן, ובואו ונתחיל. השוק הפרוץ במיסטיקה בעולם הזה נדמה כי זה יותר מדי פרוץ ואף אחד לא לוקח את זה לידיים, והחוק כמובן לא אוכפים את החוק כאן, ויש כאן ניצול ציני של אנשים שנמצאים במשבר. זה בא לידי ביטוי בקו הפתוח שגורפים שם כספים בלי סוף, כמדומני שזה 10 שקלים לדקה, שמואל? כן, 10 שקלים לדקה. ונותנים ייעוץ בטלפון, לפעמים גם הצעות הכי תופל, שאפילו גם יכולות להזיק, נכון? ברוב המקרים זה הצעות הכי תופל. אתה יודע, אני גם בתוכנית הקודמת, אם אתה זוכר, אני סיפרתי את הסיפור כשעשיתי תחקיר בתוכנית שלנו בלדה בין כוכבים, שאני התקשרתי לאיזושהי מתקשרת, והיא אמרה לי, קודם כל, תשלפי את הכרטיס אשראי. וברגע שאני אגייץ את הכרטיס אשראי, אני אוכל לומר לך את עתיד ילדייך ואת עתידך. אז העתיד שלי כבר ידוע, צריך לרדת לי חיוב מהכרטיס האשראי, נכון? ברור. למה זה לא מעוגן בחוק? זאת השאלה, לירון. טוב, אני אגיד אולי שקודם כל, באמת יש קושי רב לאכוף דבר כזה, או להגן אותו בחוק, כי בסך הכל אתה נותן באיזשהו... אפשר להגיד נותן שירות מסוים. נותן שירות? שירות, יש אנשים לצערי הרב, יש אנשים שבאמת כמו שהגדר... שירות לחשבון הבנק של כל המיסטיקה? תראי, יש הרבה מאוד אנשים שמחפשים תשובות לשאלות, כמו שאמרת לפני זה, ומחפשים במה להידבק ואיפה ללכת, ומה לעשות שבאמת יותר הנסתר מהנגלה בסיפור הזה של כל השרלטנים למיניהם ש... מספרים ומדברים אבל דווקא בגלל שמנצלים את הציבור בצורה צינית, את הציבור החלש, שהוא תלוש מן הקרקע, והוא עלה נידף ברוח, כי הם נמצאים באיזושהי תקופת משבר, והם מחפשים איזושהי תמיכה, איזשהו עוגן להישען עליו, והם נתקלים בשרלטנים שכל עניינם זה איך לגרוף את הכסף. אין ספק. והיו מקרים, ולא פעם היינו עדים, שהוציאו המון כסף. לא מדובר כבר בסכומים קטנים, מדובר כבר בסכומים שהגיעו גם למידע של רכוש. היה מקרה גם שניצלו אישה מבוגרת וחולה במאות אלפי שקלים. אתה יודע את זה, שמואל, נכון? שמעת על זה. אני רוצה להגיד משהו שגם אנשים יבינו וקצת יעשו חושבים לפני שהם מתקשרים למקומות האלה. אם דקה עולה 10 שקלים, מה העלות של שעה שבן אדם מדבר? אבל אדם שנמצא במשבר, הוא לא כל כך מתייחס, הוא לא שם דגש על זה. עכשיו, דבר שני, למה בחוק לא מעוגן שאפילו... להתייעץ, ללכת לרופא שמטפל בשפעת, לא מייעצים דרך הטלפון. ואנשים צריכים להבין שבן אדם שהוא רציני במה שהוא עושה,
לא מייעץ דרך הטלפון, בשום תחום, לא רק מיסטיקה. זה דבר שצריך להיות בחוק, ממש... טוב, אנחנו באמת יודעים שרופאים לא מייעצים בטלפון. לא רק יופי, רופא, יועץ, בכל תחום, גם פסיכולוג. הרי מי בעצם פונה למיסטיקנים הללו? מי פונה? אנשים, באמת, אנשים שנמצאים במשבר, אנשים שתלושים מן הקרקע, אנשים ש... יש אנשים גם כן שהם אינטליגנטים, ואנשים שהם די מאמינים, והם רוצים לקבל איזה ייעוץ מיסטי באיזושהי דרך. תשמע, אנשים, אתה יודע, הם מגיעים גם למצב שמפתחים תלות, ומנהלים את כל אורח חייהם על ידי המיסטיקנים. כן. Yeah. והמיסטיקנים, אתה יודע, הם באיזשהו מקום, הם הופכים לגורו שלהם, והמסחטת הכסף עובדת, כמו תעשייה משומנת. כי יש כמה אתרים שפועלים בדרך הזאת, שהיא מפעל של מיסטיקנים, שאנשים מקבלים מענה דרך הטלפון, אנשים מצלצלים לשם, משלמים טונות של כספים, לפעמים אלפים של שקלים. תשמע, אני פותחת העיתונים, לפעמים אני רואה בעיתון היומי, את הקף של המיסטיקנים. כן, כן, על זה אני מדבר. הרי אני יודעת שפעם אחת, אני יודעת שהפסיקו גם את ה... אתה ראית שם גם את העשייה של זנות, שבסופו של דבר רפו את החוק ואמרו ששם כבר זה לא יפורסם בעיתון. למה כאן אין את האכיפה הזאת, לירון? קודם כל, אני חושב שיש עם זה בעייתיות מאוד גדולה, כי אין מי שבאמת יבחן מי באמת יודע ומי באמת לא יודע, כי יש באמת אנשים שיש להם יכולות לראות דברים ולומר דברים, וניתנה להם מה שנקרא עין השלישית, שהם לא כולם, לא, אני קודם כל נושא הטלפון נושא בעייתי כשלעצמו, כי אני חושב שאדם צריך לראות אדם כדי לייעץ, גם אנשים שרואים דברים או אנשים שיש להם את היכולות לראות לבי, למשל חוכמת הפרצוף, נגיד כחוכמת הפרצוף, ככף היד, יש דברים שהם ידועים שבאמת על ידם ניתן לראות דברים באדם. זה לא סוד. תראה, קודם כל ייעוץ יכול להיות, קודם כל גם ייעוץ יכול להיות, ברור שבדרך כלל ברוב המקרים לא מייעצים בטלפון, אבל זה לא מקצועי, זה חובבני. אני חושב שבכלל כל דבר שהוא רציני הוא צריך להיות ממוסגר בתוך משהו שאתה רואה את האדם, אתה רואה מי נותן לך את השירות, אתה יכול לחזור לדעת עם מי דיברת אבל, בכלל. אבל אתה שם לב שכל אחד זה... יכול להיות מיסטיקן. נכון, נכון. כל אדם, גם אדם, מטורף, שאתה לא יודע מה ריזומה שלו, יכול להיות שהוא חולה נפש. אין לזה הסדר. יכול להיות שהאדם הזה הוא קרימינל. אין לזה הסדר בחוק. והוא מסתתר מאחורי מליצות, מסתתר מאחורי מסכה, נכון, אבל... של מיסטיקן. אבל כמו שאנחנו כולנו יודעים, יש גם נוכלים סדרתיים בכל מיני צורות שגונבים כספים ולוקחים דרך מספרי כרטיס בטלפון. יש עוד הרבה מאוד אנשים כאלה. אפשר להגיע לאנשים ולתפוס אותם בסופו של יום עם קצת מאמץ וחקירה ולהעמיד אותם אנשים לדין. הרי בסופו של יום, אם הוא מוכר לך שקרים, עכשיו גם אתה כבן אדם בוחר, אף אחד לא כופה עליך להתקשר לאותם אנשים ולקבל מהם את המידע הזה ולשלם. זאת אומרת, זה משהו שאתה יודע מלכתחילה, שזה התשלום. ונכון שעל מי נופלים תמיד? על החלשים. שהחלשים שהם באמת זקוקים לעזרה האמיתית, הם פונים למקומות האלה. אדם צריך להבין שלפני שהוא פונה לאדם לקבל מנו ייעוץ, קודם כל צריך בכלל לראות מי האדם, אם תוכו כברו, אם אותו בן אדם הוא אדם מוכר, אדם שכבר עזר לאנשים, אדם שיש לו כבר ניסיון, שכמובן יש לו ידע וניסיון ויכולת באמת. זה לא רק לייעץ, כי פה לא, אנחנו לא מדברים על איזשהו ייעוץ, שאלה טכנית. שמואל, אני עכשיו מפנה את השאלה אליך. מיסטיקן, ואדם שמתעסק בכל עולם המיסטיקה, איזה אדם הוא צריך להיות? מה הוא צריך ללמוד? מה הוא צריך לדעת? אחד, אני אתחיל קודם כל, לדעתי, אפרופו למה שהוא אמר, אני חושב שרשת אכיפת החוק צריכה לחקוק חוק שלא צריכים לתת ייעוץ בשום תחום, לא רק מיסטיקה, בטלפון, נקודה. קודם כל, בן אדם שהוא מקצועי, יושב מול מטופל ומטפל ומסתכל ובוחן דברים. בן אדם שהוא לא מקצועי, זה שרלטן, שהוא נמצא מאחורי הטלפון, ורק פשוט מאוד עושה כסף. עכשיו, בשביל שמיסטיקן או מתקשר או אדם שמתעסק בעולם הרוח, הוא צריך ידע, אם זה בקבלה, אם הוא מתעסק למשל באסטרולוגיה, יש ניתוחים אסטרולוגיים, יש שיטות,
ובטח ובטח, אני לא מאמין שאם אני עכשיו חולה בשפעת, הרופא שלי בקופת חולים לא ייעץ לי דרך הטלפון איזה כדור, אנטיביוטיקה, כל עוד הוא לא ראה אותי ולא בחן ולא בדק דברים. בן אדם שהוא מטפל, שהוא רציני, יושב, בוחן דברים, כי יש גם דברים שרואים פיזית על בן אדם. יש דברים שאתה קולט במעמד שאתה יושב. עכשיו, אפרופו לתקשור, תקשור אמיתי, כשאתה יושב מול האדם, אתה פשוט מאוד מתחבר אליו גם בנפש שלו, גם ברוח שלו, גם בשובלים הרוחניים שלו. אבל היו מקרים שגם אנשים הלכו למיסטיקנים, הם התערבו להם גם בעניין הרפואי שלהם. כן, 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 בדיוק. בלתי הפיך, שזה אפילו עלה בחייהם. ברור, ברור, ברור. אז אני שואלת, ברור. הכיצד באמת... רשת אכיפת החוק צריכה לפעול בדרך שהיא הגיונית ורציונלית. אחד, כמו שאמרתי מקודם, שתיים, צריך להציב איזה גבולות כלשהם, גם לייעוץ, כמו בכל תחום. עורך דין, למשל, שיושב פה לידי, יש לו גבולות מסוימות במה הוא כן יכול לייעץ, ובמה הוא לא יכול לייעץ, ולאיפה להיכנס, ולאיפה לא. תראה, עורך דין, מתווך, פסיכולוג, בכל תחום. כל התחומים, אנשים עוברים הכשרה, אנשים עמלים לקבל את התעודה שלהם. אוקיי. כאן, השוק הזה פרוץ, ואתה לא יכול לדעת איזה דמויות מסתתרות מאחורי... אנשים שנמצאים מאחורי הטלפון צריכים להבין, כשמצלצלים אליי אנשים והתרגלו למעמד הזה של ייעוץ דרך הטלפון, ואני אומר להם, תשמעו, זה רק במעמד פגישה, הם מסתכלים עליי כאילו אני, זה שלילי לגביהם, והם ממש רוצים כי הם הורגלו לזה. אנחנו גרמנו למשהו במערכת החברתית שלנו שהוא לא נכון. עכשיו, ברגע שיש משהו שלילי שפועל על אנשים בצורה שלילית, רשת אכיפת החוק צריכה לעצור את זה, נקודה. כן, מרצה. ישנה עוד איזושהי בעיה, הרי בכל מקצוע שאנחנו לומדים הוא מקצוע ש... אתה לומד אותו ואתה כמובן מתמחה בו וכמובן אחר כך נותן עצות שהן עצות למעשה שהן כתובות. זאת אומרת, זה לא, אתה לא המצאת את הגלגל. כמובן יש תמיד פרשנות, אבל יש איזשהו בסיס שעליו אתה נשען. בנושא המיסטי הוא נושא שיש בעייתיות לאכוף אותו או לעשות קורסים שקשורים למיסטיות. למה? לא, ייעוץ בטלפון כולנו מבינים שזה דבר בעייתי מלכתחילה. את התופעה הזאת צריך לעצור וכמה שיותר מהר. אבל אני אומר שבנושא המיסטי יש עוד דרך, כי אם אנחנו ננסה להשוות את זה לכל מקצוע אחר, בכל מקצוע אחר אתה עובר מבחנים, יש מישהו שיכול לדעת מה אתה יודע ואיך אתה יודע, ואתה עובר התמחות, ואתה רואה באמת, ורואים מי אתה בשטח, נקרא לזה ככה. אבל בנושא המיסטי יש איזושהי בעיה, כי המרכיב הבסיסי של הרעיון, זה איזושהי יכולת על-טבעית שאדם נולד איתה, ואותה לא ניתן לבחון בדרכים, נקרא להם, להכניס אותו לאיזושהי טבלה, ולהגיד, טוב, זה הבן אדם שבאמת הוא מדיום, ויש לו יכולות על, והוא יכול להיכנס לקורס הזה. לא. היום גם מי שמתעסק עם כל המפות האסטרולוגיים, הם עובדים על איזשהו בסיס ניתוחי של כוכבים ושעות, שגם הוא, לדעתי, לוקה בחסר, וגם הוא בעייתי, וכל מה שאנחנו רואים בסוף השבוע, אני לא רוצה להזכיר שמות, אבל כולנו יודעים שבסוף השבוע, כן, שפותחים את העיתון, ואתה כבר יודע מה יהיה לך בכל השבוע. אתה אומר, מה, כל הקרבים אותו דבר, כל התאומים אותו דבר? בסדר, סטטיסטית. הרי ברור שלא, זה משהו שהוא מראש בעייתי. אני מדבר על הזרע של העניין בנושא ייעוץ בטלפון. זה דבר שצריך לעצור אותו. אתה יודע מה? אוקיי, ייעוץ בטלפון. ייעוץ בטלפון לא רק. אני מדברת כולל, ואני מדברת קולקטיבי, כל השוק הזה. גם כל שוק שהוא שנותן ייעוץ בטלפון. אנשים שמפרסמים את עצמם, ואנשים באים אליהם הביתה, או למקום שהם נמצאים שם. כל המתקשרים, וכל כל המיסטיקנים, תשמע. ומה עם השוק של המחשפים? זה בסדר שיש? גרוע. זה בן אדם שלילי שיוצר מצב שלילי כלפי בן אדם. אני מדברת על המתקשרים. אתה יודע מה, כמו המקרה שהיה של המתקשרת ביפו, שבסופו של דבר, המתקשר... לא, אנחנו לא מזכירים שמות. שמעתם על המתקשרת X, אוקיי, אנחנו לא נזכיר כאשר, שהיא באמת גרפה מיליון. אני רוצה להגיד... זה פשוט לא יומן. אני רוצה להגיד משהו אחד, שהרבה זמן אני אומר אותו,
אפרופו דיברנו, תקשרים מיסטיקנים, אני מדבר על מחשפים, וגם על אנשים שעושים, דקה, ואנשים שעושים גם פולסה דנורה. דקה, דקה. בן אדם שבא עם מניע שלילי לעשות משהו שלילי כלפי האחר, צריך להיעשר נקודה. נכון. עכשיו, אם מערכת אכיפת החוק והממשלה לא עושה דבר בעניין, לדעתי פושעת יותר. כי ברגע שאתה רואה שפשע נעשה ואתה לא עושה שום דבר בעניין, אתה יותר פושע מהפושע. יש לנו רק דבר אחד שאומר, יש באמת הרבה תחומים שבאמת אפשר להגיד שצריך לשים להם גדר ולחוקק חוק או תקנה שתמנע את המציאות הזאת. אבל לצערנו היום אנחנו נמצאים במציאות כל כך קשה, אנחנו רואים כל יום שומעים... לא, לא, אני אומר, אני אומר, נכון, אבל אנחנו נמצאים במציאות כל כך קשה שהמדינה בקושי מתמודדת עם הסתכלות כולל המשטרה. אבל אתה יודע שהאבסורד שהתקשורת... וכולל הצבא, עם כל ה... התקשורת... שנייה, שנייה. עם כל המצב הביטחוני הזה, שאני אומר איפה יש את הזמן אפילו להיכנס לזה. שהתקשורת נותנת לזה במה. ויבואו לא מעט מתקשורות שזה קשור. נכון, נכון, נכון. תראי, מה זה נותנים לזה במה? תראי, בשביל להפוך... לא, לא שכחתי, אבל אני לוקחתי את זה לפי השוט והגזר, פרלה. זה משהו אחר. אני אומר, נחמה, אין איסור... על המרקם היינו לא פעם... אין איסור להזמין לתוכניות... בוודאי, בוודאי. אנשים מיסטיקנים ואנשים שמדברים... אבל כאן, אנחנו כאן... איך אומרים, אבל חכם עיניו בראשו, הוא גם רואה את הבן אדם שיושב שם. אבל כאן, אנחנו כאן בכדי להזהיר... הוא גם רואה אם הדברים הם מתיישבים בכלל עם המוח האנושי. יש בזה הרבה סיפורים רחוקים מהמציאות. להזהיר, ואנחנו כאן כדי לומר למאזינים, שימו לב, תקחו את העיניים, ואל תמהרו לשלוף את כרטיס האשראי. בוודאי. גם אם אתם במצוקה קשה, יש דרכים לפתור את המצוקה הזו. הרבה מאוד דרכים. ויש אנשים שיש להם את הכלים ואת היכולת שיעזרו לכם להתמודד, ולשם כך יש פסיכולוגים, ויש את הקו של עזרה ראשונה נפשית, וזה בסדר אם אתם רוצים ללכת ואם יש לכם את היצר הסקרנות להגיע למתקשר או למיסטיקן, אבל לא במקום אלא בשילוב. בשילוב עם אנשי מקצוע. Okay. וזה בסדר, כמו שאדם הולך לבקש ברכה מרב, אבל הוא לא ישאל את הרב אם הוא צריך לעשות ניתוח או לא צריך לעשות. כי רב לא יכול להתערב ברפואה הקונבנציונלית. אוקיי? Okay? כשלא מערבים, לא ברפואה ולא בחיים הפרטיים, ולוקחים את זה בשילוב על מנת לקבל איזשהו חיזוק רוחני, זה טוב וזה מבורך. אבל לא במקום. לא שתנהל את כל החיים שלך ברור, על ברור. פי הדרך השלילית. זה אמור להיות עוד איזה הצעה שאפשר לקבל. ורק אל תאבדו את הצפון, ואנחנו נעבור לכוכב הצפון, פרלה. מה את אומרת? אוקיי, בסדר. בואו לא נאבד את הצפון, כוכב הצפון, ונמשיך בדיון תכף. הנוגה שלחה אל הצדק חיוך, יופיטר בו ונצח. בשביל החלב כוס קפה הפוך, נראה מה שלום קסיופיה. לתפוס עגלה קטנה או גדולה, הלילה הזה משגע. שצדק בוונוס לבד יוצאים לבלות יד ביד יד ביד יד ביד בשמיים. נקפוץ לשעה אל כוכב הצפון עם רוח כלילה מנשבת, אז אל תתנהג לי כמו אפלטון, כאלה אינני אוהבת. על זנב השביט, שהוא לא יביט, נתפוס לנו רגע לשבת. זה לא מעט שצדת לוונוס לבד, יוצאים לבלות יד ביד, יד ביד, יד ביד, בשמיים. הצדק ובנוס ירקיעו שחקים, קרצו כוכבים בשמיים. הקסי לבדו סך ללא פיקפוקים, הביטו זה זוג משמיים.
ורק מאדים בצד העדים גם לא היא תצמיח קרניים. זה לא מעט שצדק לוונוס לבד יוצאים לבלות יד ביד יד ביד יד ביד בשמיים. לא מעט שצדק לוונוס לבד יוצאים לבלות יד ביד יד ביד יד ביד בשמיים בשמיים. לא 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 להזכירכם, אתם רדיו קול אדומים, 106FM, בחסות קול ישראל, www.koladomim.com, זוהי הכתובת שלנו. כנסו לפייסבוק, תעשו לנו לייק, ותצטרפו לתוכנית המעניינת שלנו על מיסטיקה, ואנחנו כאן בדיון מעמיק. קודם שמענו את בלדה בין כוכבים, וביקשתי מכם לא לאבד את הצפון, ואנחנו גם נגיע לכוכב הצפון באיזשהו שלב. הפסקנו בשיא המתח, נכון שמואל? כן. ספר לנו על מחשפים קצת. על מחשפים. לפני השנה ככה. הדגל האישי שלי הוא נגד כל אדם שעושה פעולה שלילית, ובטח ובטח מחשף. והרבה מאוד אנשים הולכים למחשפים בשביל לעשות כישופים למען רצונם, או למען מה שהם רוצים, והם לא מבינים דבר אחד. אם אתה הולך עכשיו לרוצח, שרוצח אנרגטית מישהו אחר, זאת אומרת, הוא גם ירצח לך את הכסף. זאת אומרת, הכסף שהם שמים למחשפים, פשוט מאוד זה כסף שהולך לפח, כי הם שמים את זה אצל בן אדם שלילי. אז במהות, מהנקודה הראשונה, זה דבר שלילי. דבר שני, אני חושב שרשת אכיפת החוק צריכה לפעול נגד אנשים שבכוונה תחילה עושים פעולה שלילית, אנרגטית. גם עושה הפולסא דנורא למיניהם. גם על פי ההלכה, לירון, נכון? גם על פי ההלכה היהודית אסור המיסטיקה, נכון? כי שאול נדמה לי חרץ את גורלו בגלל... את מדברת על האוב ולעדונים, שזה דבר שהוא חמור מאוד. אבל אם נסתכל על פי הסוד, אם אפשר לנתח ולראות את האדם על פי חוכמת הפרצוף, שזה דבר שכן היהודים, ואת האותיות שאפשר לראות על המצח, והיכולות של לקרוא את כף היד, ויש הרבה דרכים... לפי שם האדם, לפי החודש שהוא נולד, היום שהוא נולד, השעה שהוא נולד. ניתן לדעת הרבה מאוד, אם יש כמובן תודה, את הכלים הרוחניים. אתה יודע מה שעזוי, רוב המיסטיקנים, רוב כן. הרבה מיסטיקנים, נכון שמול? אני רוצה להגיד מה. תקן אותי אם אני טועה, הרבה מיסטיקנים חיים לא מי יודע מה ברמת חיים, ורובם אפילו קשי יום. אז אילו הם היו יודעים את העתיד, הם לא יכלו לחזות את המספרים בלוטו או לחיות יותר טוב? ברור, ברור. אולי להם. אני רוצה לסבר את האוזן. אסטרולוג הראשון כן יכולים לשבת בכלא. אוי פרלה, באמת מותר. נכון. אפרופו לאסטרולוגיה, אסטרולוג הראשון היה אברהם אבינו. הרבה מאוד מהקבליסטים והמקובלים שהיו השתמשו בהרבה מאוד ידע מהקבלה בשביל לעזור, אם זה לעם, אם זה לאדם, אבל בדרך של החיוב. את המחשפים מיגרו, כמו שמעון בן שטח, ששחט את כל המחשפים בזמן מלכות מלך ינאי ואחרים. כן. תמיד מיגרו את השלילי ועשו משהו בנידון. אנחנו בחברה שלנו כרגע לא עושים מספיק. למגר שלילי. ובודקים את עצמנו איפה אנחנו יכולים לתקן. אתה יודע, אפילו העניין הזה של הרפואה האלטרנטיבית, כבר פתחו כל מיני מכללות למיניהם, והכניסו את זה ככה בצורה חוקית ש... אבל זה משהו אחר. לא, שזה גם היה פעם פרוץ וגם שרלטני, ואנחנו לא ניכנס לדיון הזה כאן, אבל איכשהו, את יודעת, הגנו את זה באמת בחוק, והיום זה יותר מעוגן, נכון לירון? למה בעצם לא לעשות את זה גם בתחום של המיסטיקה ובכלל בכל התקשור והמיסטיקה? כמו שאמרתי לפני זה, יש עם זה בעיה מאוד גדולה, כי זה לא מספיק הידע להבין איך
סוד, נקרא לזה ככה, להבין את המזלות, החודשים, את הימים, את השעות. זה לא מספיק כדי לתת כלי לאדם באמת לדעת דברים. אם אין לו את היכולות האמיתיות שהוא נולד איתם, זה לא משהו שנקנה על ידי השכלה או על ידי... לכן יש גם בעייתיות ליצור איזשהו מכללה לזה או מקום לימוד. נו, אז לכן, אז לכן, זה בדיוק כמו לכן, השרלטנים צמחו כמו פטריות אחרי הגשם. כן, אבל בגלל שיש את האנשים האמיתיים ויש גם את השקרנים כמו בכל תחום בעולם, אתה לא יכול לאסור, אתה יכול, מחשבים בוודאי, קודם כל אני בכלל, מה זה מחשב, שמואל? מה אתה מגדיר מחשב? קודם כל לדעתי, שנייה, אני רק רוצה להגיד משהו, המחשבים הגדולים היו המצרים, כידוע, ידוע, הם היו המחשבים הגדולים. אם אני אחזור למה ששמואל אמר לפני זה, היו את הכלדים, הבבלים הראשונים, הרי האמינו בכל נושא הכוכבים, כל הכוכבים, ועל ידי זה הם באמת ניסו ללמוד ולהבין ולגלות ולחזות את העתיד. אברהם אבינו, זה בדיוק מה שרציתי להגיד, ואולי אני אגיד, כתוב בספר הזוהר בפרשת פנחס, אנחנו רואים שם איך כתוב, והחזינה לאברהם דחזה במזלה דלה הווה עתיד למווה לברה. ראינו לאברהם אבינו שראה במזלו שאינו עתיד שיהיה לו בן. עם כל זה הקדוש ברוך הוא שינה את מזלו. שינה, למה? כי, והקדוש ברוך הוא אפיק ללברה. הקדוש ברוך הוא הוציא אותו החוצה, כדכתיב, כמו שראינו שכתוב, ויוצא אותו החוצה ויומר הבית, נא השמיימה וספור הכוכבים. והוקמאה בירו בחזל במסכת שבת, גם ראינו בדף קופנה מדבר, דאמר לה הקדוש ברוך הוא, צא מהצטגנונות שלך, צא מההסתכלותך בכוכבים והמזלות, שראית במזלות שאינך עתיד להעמיד בן. ואלה הוא למעלה מהכוכבים, ואמר לו, הבית נא השמיים וספור הכוכבים. ויומר לו, כי יהיה זרחה, כי אין מזל לישראל המקיימים את התורה. זאת אומרת, מה שאנחנו רוצים להגיד, שלכן תמיד אנחנו שומעים, עם ישראל מעל המזל. למה עם ישראל הוא מעל המזל? נכון שהמזל נמצאים כולם תחתיו, אבל כאשר האדם מקיים את התורה והולך על פי הדרכים האמיתיות, אז המזל לא שולט בו. כמו שראינו באברהם, שהמזל לא שולט בו. אבל כאשר לא, המזל כן שולט בו. אבל איך באמת יהודי משנה את הגורל ואת המזל, כמו ששמואל אמר, שאנחנו אומרים, צדקה, לוותר את רוע הגזרה, תפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. זאת אומרת שכן, עם ישראל נכלל במזל, צריך להבין, כאשר אדם הוא מחובר לתורה, מחובר לרוחניות כמו שדיברנו, אז אין לו דאגה, הוא יכול לשנות את הדברים, אבל כשלא, אז הוא כן נכלל במזל וכן נכלל לכל האמונה הזאת. זה בגדול. שמואל, מחשפים, שחור למשל, מה זה שחור? שחור זה מעשה שאנשים עושים עם המחזור של האישה, עם הדם של האישה, שמים אותו במשקה של אדם שהם רוצים... מחזור את התיאור הזה, מה אתה אומר? אני אסביר את זה, אסבר מה זה עושה פה של מאוד. עוד לא אכלתם ארוחת ערב, אתם יכולים... הדם של האישה הוא דם מלוכלך, שהגוף פולט. עכשיו, ברגע שבן אדם שותה את זה במשקה, אדם שמגיע אצלנו למוח מסונן על ידי בלוטות התריס. כן. אדם שיש לנו בגוף חלקו נקי וחלקו צד אחד מלוכלך. והמוח שלנו צריך לקבל דם נקי. בגלל זה יש לנו את הבלוטות. עכשיו, ברגע שהכנסנו למישהו לשתות משקה שהוא בטעות טבול במחזור, משתבשת עליו דעתו, נטרפת עליו דעתו. זה אחד מסוג מסוים של כישופים. יש עוד כל מיני סוגים למיניהם. במידה ואותו אדם באמת יודע, אם הוא כבר הגיע לרמה שהוא יודע מה זה כישופים, צריך להבין שהכל חוזר אליו. דרך אגב, בדיוק, כי באמת היום אני בספק גדול אם יש אנשים שהם באמת אפשר לקרוא עליהם מחשפים. יש הרבה שרלטנים, כמו ששמואל הזכיר, שהם רק משתמשים בזה כדי לעשות כסף. הם לא באמת... בוודאי! תשמע, למשל הקלפים זה נראה לי סוג של שרלטנות. אני רוצה להגיד משהו מסוים, ואני רוצה שתראו. ואני רוצה להגיד על שתי אנשים שמאוד מאוד חשובים במדינה שלנו, יצחק רבין, זיכרונו לברכה, ואריאל שרון. אוקיי. נעשו עליהם פולסא דנורא. אם אנחנו נראה את הכמות של הזמן שעבר מהמעמד של הפולסא דנורא עד שהם נפגעו, אנחנו נהיה בשוק. אוקיי. אפילו שקשה להאמין בדברים אנרגטיים שהם פועלים או בכישופים, יש בזה כוח, תמיד היה. זה לאורך כל ההיסטוריות, תמיד מיגרו את זה. אם זה אצלנו בעם ואם זה בעמים אחרים.
וצריך למגר את התופעה הזאת. אוקיי. ובמיוחד, אני במיוחד, הפולסא דנורא, כאשר 10 אנשים הולכים לבית קברות לעשות מעמד אנרגטי נגד אדם מסוים, זה כמו שהולכים עכשיו לרצוח בן אדם. לא צריך עכשיו סכין בשביל להרוג אותו. אבל רגע, למה התכוונת כשאמרת על הזמן? מבחינת זמן, מהרגע שעשו ליצחק רבין ואריאל שרון, פולסא דנורא, המעמד של הזמן כל כך קרוב, אני לא רוצה להגיד את הימים, תסתכלו, תבדקו, ואז אתם ממש תהיו בהלם. כי זה מעמד של זמן מאוד מאוד קצר. תשמע, והחוק לא יכול לעשות פה שום דבר, כי מה, אז עשו, אז אפשר להשים אותם ברצח. לא, לא, לא להשים אותם ברצח, לאסור לא לעשות דברים כאלה. לא לעשות פעולות שליליות, נקודה. בוודאי, בוודאי. אם החוק יחליט שלא עושים פולסא דנורא במדינת ישראל ולא יהיה מחשפים במדינת ישראל, אז לא יהיה נקודה. תשמע, אין גם שליטה על כל קוראות בקלפים ובקפה ו... אבל כמו שכן, אני חושבת שפה צריך להיות בהם. זה בקטנה. זה בקטנה, אבל אומר לה, זה בקטנה, אבל הקטנה הזאת, זה תעשייה שמגלגלת מיליונים, ואם באמת צריך לאסור את הפרסום הזה, בדיוק כמו שאסרו את הפרסום של הזנות שהייתה, את יודעת, כל האירוטיקה וכל הקווים... יש דברים שאנחנו יכולים לעצור אותם, ואפשרי לעצור אותם. אין סיבה שבן אדם יעשה פולסא דנורא במדינת ישראל. בהחלט, בהחלט. אין סיבה שגם מנהיג רוחני כלשהו יגיד לקבוצה, תעשו על איקס. מה אתה אומר על זה באמת ברמה החוקית על פולסא דנורא? אני חושב שיש דברים שגם קשה מאוד להוכיח את הקשר אליהם ישירות לתוצאה, מה שנקרא. הקשר הסיבתי, כן. אוקיי, לא צריך להוכיח בשביל מה שזה יהיה במדינת ישראל. זה קצת מאוד קשה. תראה, קודם כל, כמו שכולנו יודעים, יש נשק כמעט בכל דבר, ברכב, בנסקין, אפילו הפה, כאשר אדם כלל מישהו או מקנטר אותו, זה גם סוג של נשק. נכון. אז אפשר להגיד שכל דבר שאדם עושה במטרה רעה כדי לעשות רע לשני, למעשה הוא פוגע בעצמו. בואו שנבין למה. יש, כולנו מכירים את הפסוק הזה ששמים אותו תמיד בבתי ספר, ואהבת לערכה כמוך אני השם. נכון? ואהבת לערכה כמוך, לא כתוב אני השם. לא ראינו, תמיד מוצאים שכול, ראינו תמיד בבתי ספר, כל מקום שרואים, ואהבת ערכה כמוך. כן. ההמשך הפסוק, אני השם, מה קשור אני השם ולאהבת ערכה כמוך? נכון? צריך להגיד, אני השם אמרת לך לאהוב אותו כמו שאתה אוהב את עצמך. אלא, שאומר, תאהב אותו כמוך, כי הוא, זה אני השם. נכון. זאת אומרת, מי עשה אותו, מי עצר אותו? קדוש ברוך הוא. ברגע שאתה פוגע בו, אתה כביכול פוגע, פוגע במי שיצר אותו, אתה לא? לכן חשוב מאוד שנבין שכל הדבר הזה, כאשר אדם עושה משהו רע למישהו, זה רק עניין של זמן עד שזה יחזור אליו. בוודאי. לא, כן, כי אנחנו יודעים שלמעשה כל התכלית של העולם היא חסד. שכתוב, עולם חסד ייבנה. עולם החסד. קדוש ברוך הוא ברא את האדם, במיוחד אנחנו, שעם ישראל, שאנחנו ערבים זה לזה. ובכלל, אני חושב ש... הגאולה שלנו היא תגיע ברגע שנתאחד ונבין את המקום שלנו. לאהוב את השני, זה לא משנה איך הוא חושב ומה הוא חושב ומה הוא ראה. כי אין מה לעשות, אפילו האצבעות לא שווים ביד. ואפילו ראינו שבפרשה שהייתה הקודמת, תולדות, שתי אחים תאומים, כל אחד עולם אחר, עשיו ויעקב. אז מה נגיד? אז מה, נסנה? לא. לכן צריך להבין שהמקום האמיתי כדי שנגיע לרמה כזאת שלא נצטרך לאכוף כל דבר ולהגיע לבתי משפט, שגם ככה הם עמוסים ביותר מדי צרות של אנשים. במקום זה בואו ננסה לחשוב איך לפתור את הבעיות בדרכי שלום, בדרכי גישור, ההפך להתייעץ ולקבל עצה, לא ממחשפים ומכל מיני מדומיינים, ללכת לאנשים שבאמת אנשי עצה, וכתוב תשועה ברוב יועץ. ככל שהאדם הולך ומחפש תשובות לשאלות וגובה מהרבה מאוד עצות, הוא בסוף יגיע לאמת, כי הוא מחפש את האמת. לכל אדם כוכב יש בשמיים, נכון פרלה? ודאי. לכל אדם כוכב יש בשמיים. כתוב מה? לכוכבים שמות יקרא. אז בוא, לכל אדם יש מה. הדובה הגולה התרחקה לה בשבילך. לא, זה לא השיר, זה כוכב הצפון. בואו ונעבור לכל אדם כוכב יש בשמיים.
אדם, כוכב איש בשמיים, כוכב המתגלה עם רדת יום. אחד מאיר, פחות שני כפליים, אבל לכל אחד כוכב ברום. אחד מאיר, פחות שני כפליים, אבל לכל אחד כוכב ברום. בחלק איתו נולד ובבוא העת כבד, ויש אומרים כי שם בשמי התחלת ישנו כוכב אף לשירנו זה. ויש אומרים כי שם בשמי התחלת ישנו כוכב אף לשירנו זה. וואה וואה כוכב יש בשמיים, כוכב המתגלה עם רדת יום. אחד מאיר, פחות שני כפליים, אבל לכל אחד כוכב ברום. אחד מאיר, פחות שני כפליים, אבל לכל אחד כוכב ברום. כוכב יש בשמיים. הנה, יש לנו פה שני כוכבים מקסימים, נהדרים. איזה כיף. כן, נהייתם שני גברים חמודים כאן. נכון, פרלה? לירון. כן. סיאנס בהלכה, בתורה. זה דווקא נשמע מעניין. לא. גם סיאנס וגם רוב וגם עידוני וכל דבר שהוא שימוש. הוא שימוש למעשה. הרי מה זה סיאנס? זה שימוש על ידי כוחות... האופן. כוחות מסוימים, בדרך כלל מי יכול לעשות סיאנס? לא כל אדם. צריך איזשהו אדם שהוא באמת, הוא מדיום, שהוא מקושר, כמו שדיברנו לפני זה רוחנית. ועל ידי זה שהוא מוריד רוח. עכשיו, הרוח שהוא תופס, היא יכולה לשקר, לא להגיד את האמת, היא יכולה לספר סיפורים לא נכונים, ברור. והיא יכולה בסוף גם להתפס באמת, מה שמעניין אותי, שמואל, באמת, תגידו לי אתם. הנושא של דיבוקים, אם כבר דיברנו... באמת הכל זזה בסיאנס? כן, אבל אני רוצה... כן, אבל אני רוצה, קודם כל, הקוס באמת זזה, וזזה לפי האותיות ולפי זה התשובה שמקבלים, יכולה גם להתנפץ ויכולה גם להזיק. וסיאנסים, כמו שמצינו בהרבה סיפורים, גם אנשים יצאו משם מאוד עם בעיות נפשיות שאחר כך הושפזו בבתי חולים לחולי נפש. אני חושב שכדאי שאנשים לא יגעו בדברים שהם לא יודעים מה התוצאה הסופית שלהם. לכן גם אמרנו לפני זה, בדיוק אמרתי, למה אומרים חכם עיניו בראשו? למה לא? אבל אם מישהו מאוד מתגעגע ליקיריו. פשיטה שאדם עיניו בראשו. אם מישהו מאוד מתגעגע ליקיריו, למשל. פשיטה שאדם עיניו בראשו. למה צריך להגיד חכם עיניו בראשו? אלא שאדם שחושב מהמקום של הראש, שזה המוח, שזה הנשמה, שזה השכל, אז הוא חכם. אז הוא גם רואה עיניו בראשו. אבל אם הוא חושב ממקום של הלב והרגש, הוא נופל למקומות קשים מאוד, והוא גם באמת, הסקרנות היא מביאה לתוצאה הרעה ביותר. כן. זה אבל רגע, אם מישהו מאוד מתגעגע ליקיריו, והוא יודע שהוא יכול לתקשר איתו בדרך הזאת, שמואל. יש, כמו בכל דבר, יש דרכים שהן חיוביות ודרכים שליליות. ובאמת הם מורידים את הנשמה שם, כי אני רוצה... אף אחד עוד לא הוכיח את זה. אני אסביר. כשאנחנו עושים קדיש, מה אנחנו עושים? אנחנו מעלים נשמה. אוקיי, עכשיו, למה אסור לנו להוריד רוחות לפה? כן. כמו שדיברנו על סיפור שמואל הנביא ושאול. כי פשוט מאוד אנחנו קולים אותנו בעולם, קולים אותם בעולם פה. בגלל זה גם אסור לעשות סיאנס. אדם שרוצה ומתגעגע למישהו שנפטר, הוא יכול להדליק לו נר ולבקש, לא לדרוש.
לבקש ממקום של בקשה שיבוא אליו בחלום למסר בדרך מסוימת. אבל זה שאנחנו מורידים רוח, זה לא, אנחנו לא מבקשים, אלא אנחנו דורשים. מה זה התהליך הזה? מה זה התהליך הזה של עשייה? עכשיו, הנשמה יורדת, מה קורה שם? הרוח יורדת. עכשיו, בגלל שאנחנו באנו ממקום של כפייה, יש הרבה מאוד מצבים שהרוח הזאת היא פשוט מאוד נקלעת בגוף של אדם ונוצר דיבוק. כי אתה עשית פעולה שלילית בעולם הרוח. אין לך זכות לבוא ולהוריד רוחות ולכפות, זה לא משחק. זה שאנשים חושבים שזה משחק ושמים עכשיו איזה קרטון ומזיזים כוסות ומורידים רוחות, אז התוצאה היא בהתאם. כן. אפרופו, כמו שאמרנו מקודם, גם כישופים. כל דבר שהוא שלילי בסוף פוגע בך. אוקיי. אתה מקבל תוצאה שלילית ברגע שאתה לא בא במקום הנכון. אתה רוצה, אתה מתגעגע להיקירים שנפטרו, אתה יכול להדליק נר, אתה יכול לבקש שיגיע בחלום. אם יש מצבים שזה קורה, יש מצבים שלא, כמו שאתה רוצה שחבר שלך יבוא הביתה, והוא אומר לך, תשמע, אני לא רוצה לבוא היום, אבל אני אבוא אולי עוד חודש. אז זה לא רק עם המתים למעשה, כל מה שבא מהקטע שלילי, זה עניין של תרבות. אונס אנרגטי לא טוב בשום צורה. בדיוק, בדיוק. אתה יודע, כמו מחזירת האבות. כן, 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 כן. זה גם אונס אנרגטי. אוי, זה נורא, אתה יודע מה אתה שומע? ראיתי איזושהי תוכנית באמת ש... זה אחד הבדיחות הכי יפות. אוי, זה בדיחה, כן. שזה באמת אונס אנרגטי. זה אחד הבדיחות הכי יפות שאפשר, אפילו כבר בבזוקה לא כותבים על זה. וזה בין הדברים הכי גרועים שקיימים גם בשוק הזה. מחזירת אהבות, אפשר להחזיר אהבה שכבר עבודה עליו? בכישופים מסוימים אפשר לעשות את הדברים, כמו שאמרנו מקודם, הכישוף של המחזור, כמו שאמרנו בכישוף של המחזור, אנשים עושים שחור בשביל לשגע בן זוג שהוא יהיה עם האדם שלא רוצה להיות איתו. אבל באותה נשימה שזה שלילי, אפשר לעשות משהו אחר שהוא חיובי. אפשר לנסות לקרב, אפשר לשנות דעות, מחשבות, רגשות. תראה, עד כמה שידוע לי, באמת, יש שם הרבה אונס אנרגטי, חיובי, עוד לא שמרתי מזה. מה זה להחזיר אהבות? קודם כל, המונח להחזיר אהבות נשמע רע מאוד. מאוד, מאוד. הרי אם נתבונן באמת במובן של מה זה אהבה, הרי מה זה אהבה? אהבה זה אמור להיות משהו שהוא... שאתה רוצה בו, הוא דו צדדי, שתי אנשים מתוך רצון. ואהבה גם, זה לא משהו שאתה פוגש מישהו ואתה אומר, אני אוהב אותו. לא, זה לא, אהבה זה דבר שבונים, אנשים לא מבינים. עכשיו, אם אני אוהב מישהו, אז אני רוצה רק לעשות לו טוב, כי אני אוהב אותו. אם אני הולך ועושה כל מיני דברים אחרים שגורמים לו לאהוב אותי, שזה לא אמיתי, איך אפשר לחיות עם האשליה הזאת בכלל? זה הרי רמאות לשמה, הרי בסופו של יום, גם כישוף יורד, הוא נעלם. טוב, אתה יודע מי מגיע למצב הזה בדרך כלל? זה אנשים אובססיביים, אנשים שבאמת... אז אנחנו מדברים על אנשים לא בריאים. אנשים באמת חדלי אישים, כן, כן. אנשים מנותקים ותלושים לגמרי מהמציאות שמחפשים לא רק זה, אישי. שלמה המלך אומר, אל תעירו ואל תעורו את האהבה עד שתחפץ. בוודאי. זאת אומרת... בוודאי. כן, ברור, אותו דבר, אותו דבר. כן, כן. מתי ששאול... רצה להעלות את שמואל. את שמואל באוב, הוא הלך לה, כן. מה שמואל עונה לו, מתי ששאול רצה להעלות את שמואל מן המתים? מה שמואל עונה לו? מה אתה מעלה אותי מן המתים? זה לא זמני לצאת. ולכן הוא חרץ את גורלו? ולכן הוא חרץ את גורלו ונהרג. בגלל שהוא העלה אותו באוב. אפילו המעלה באוב לא הסכימה ולא רצתה להעלות את שמואל. היא גם לא רצתה. היא גם לא ידעה שזה שאול, רק אחר. לא יודע שזה שאול שהוא בא אליה. כן, אבל היא גם לא רצתה להעלות את שמואל. שאול היה קשור לשמואל, וגם שמואל היה קשור לשאול. אם נסתכל, הרי הקדוש ברוך הוא אומר לו, עד מתי, כן, עד מתי תתאבל על שאול? קום ולך, תמשך לי מבית ישי, מלך חדש על עם ישראל. זאת אומרת, שאול, שמואל היה קשור מאוד לשאול, והייתה ביניהם אהבה. שימו לב, גם יש אותיות דומים. אותה הוא שורש של אותיות. שאול ושמואל, הרי שאלתיו מהשם. כן, מהשם. לכן אנחנו אומרים, שאני אומר שבכלל כל הרעיון הזה, שאם בן אדם באמת נכנס להבנה הזאת, שאין דבר יותר אמיתי ממשהו שאתה בונה. מה זה להחזיר אהבה? את אמרת לפני זה להחזיר אהבה. אפשר להחזיר אהבה. זה עזוי. איך? על ידי זה שאדם לומד
לתקן את המעשים הרעים שלו, וגורם לשני להבין שהוא שינה אותם, ואז אותו בן אדם אוהב את הבן אדם השני. הרי מה אתה אוהב באמת? לא, אני רק אומרת, אתה אוהב את האישיות של האדם. אני רק אומרת שזה גם ניצול ציני, כי תראה, לי יש תיאוריה אחרת, אם תרחו לי. שהם במשבר מאוד מאוד גדול, והם הולכים למתקשרים, והוא הולך בגלל שהיא עזבה אותו, או שהיא הולכת בגלל שהוא עזב אותה. כן, אבל זה לא אמיתי. ויש פה, אצלי, אבל, אצלי יש תיאוריה אחרת. אנחנו לא מקבלים את זה בפרספקטיבה כזו שזה לא אמיתי, אבל, אוקיי? כן, אבל אצלי, איך אפשר? אצלי יש תיאוריה אחרת, כן. אם תרשו לי, אהבה אף פעם לא נעלמת, כן. היא משנה צורה. נכון, נכון, נכון. אהבה לא נגמרת. אבל, עכשיו, אני מסתכלת פה על... אבל אהבה זה משהו שבונים. רגע, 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 לירון. בוודאי, זה כרוך באמון, זה כרוך במיליון דברים מסביב. אז אתה יכול לאבד את האמון, אבל אהבה תהיה תמיד שם. פשוט, זה משנה פנים. אני אוהב מישהו שאני לא מכיר אותו. אם אני לא מכיר אותו, אז אני בטח גם לא אוהב אותו. רק שנייה. אני אוהב מה שאני רואה. לירון, אני מדברת על זה שהמיסטיקנים זו עוד נקודה של ניצול ציני, אוקיי? של חולשה. ושם יושבים לך מיסטיקנים והמתקשרים שגורפים כסף מהאנשים האומללים הללו. כן. וזה יכול להיות אדם שעבר צרה בחיים, אובדן, או פירוק משפחה, או אובדן של אהבה, או כל דבר אחר שהוא עבר בחיים קשה וכואב, והמיסטיקנים מנצלים את זה בצורה צינית, נבזית, על גבם של האנשים המסכנים הללו. אז בעצם לסיכום, ואני שואלת את לירון, כן. יש אפשרות לחוקק חוקים? כי תכלס בשביל זה התכנסנו כאן היום. קודם כל, קודם כל, תמיד ניתן לחוקק חוקים. מי שחוקק חוקים זה הכנסת. אפשר להעלות הצעה להצעת חוק על סדר היום. וכמובן שאם גם חוק, צריך לראות גם שבאמת ניתן לאכוף אותו, כי לא מספיק שיהיה רק חוק. ודאי, אם אתה תתחיל לחפור, לחפש איפה אנשים, כמו שעושים קזינו, עד שאתה עולה על מישהו שעושה קזינו מתחת לאדמה, זה קורה אותו דבר. כמו שאמרתי, ניתן לחוקק חוק. כמובן שצריך באמת לבדוק איך אוכפים אותו, שזו החשיבות הגדולה ביותר של חוק. סתם לחוקק חוק בלי לתת לו שיניים וידיים ורגליים, אז אין לו שום משמעות, זה יהיה נחמד שרק יהיה רשום שיהיה חוק. אבל כן, בוודאי שאפשר. שמואל, בוא בקצרה, אנחנו נגיד לפני שאנחנו מסיימים כאן, קצר. אני חושב שכל אדם, אפשר לחוקק חוק, אדם עם מניע שלילי, אם זה אנרגטי, אם זה פיזי, פשוט מאוד, אדם שעושה פעולות שליליות, אם זה מחשף, או בן אדם שפועל אנרגטית כנגד האחר, פשוט מאוד, להגן את זה בחוק. אז כאן אנחנו נאמר כאן למאזינים. גם עכשיו, אני אגיד עוד מילה אחרונה. גם עכשיו, כאשר אדם נותן איזושהי עצה בטלפון, כמו ששמואל אומר, והעצה הזאת היא עצה שהיא מכשילה כי אין לו ניסיון, והוא לא מומחה באותה עצה שהוא נותן, והוא מכשיל את האדם שיושב בצד השני, ניתן לתבוע אותו על רשלנות, בוודאי. אז כאן ככה, אנחנו, דברים טובים מסתיימים מהר מאוד, ולמאזינים, באמת, זוהי נקודה חשובה. תחשבו לפני שאתם פונים, גם אם אתם בצרה או במצוקה כלשהי, יש אנשים טובים, מקצועיים, שיש להם את הכלים, ואתם לא חייבים לעבור את זה לבד. יש את ערן שזה קו עזרה ראשונה נפשית, ויש פסיכולוגים, ואפשר להתייעץ, וגם אם זה מסקרן אתכם עולם המיסטיקה, אתם יכולים ללכת ולהתייעץ ולהיפגש עם מיסטיקנים, אבל בצורה מקצועית, ולא למהר לשלוף את כרטיס האשראי, בטח לא ייעוץ בטלפון בשום תחום. אז שיהיה ערב טוב, ולא לאבד את הצפון, ושיהיה ערב מקסים, ותודה לך שמואל, ותודה לירון. בשבוע הבא, כאן בפאנל הפרלמנט, אנחנו נעסוק כאן בנושא פוריות עם הגברת איריס נאור, שהיא מנהלת מרכז פוריות. תודה רבה לך, פרלה. שיהיה לנו ערב טוב ומקסים ונשתמע. ניתנתם לכל אדומים, 106 FM וחסות כל ישראל, אנו רדיו חינוכי קהילתי של מעלה אדומים, המשדר ראשון מרכז התקשורת, אשר במתנס מעלה אדומים, כתובתנו באינטרנט www.kolladumim.com. זהו. מיד אחרינו המשך שידורי רשת ב' של כל ישראל, אנחנו נעזור לשדר מחר בשעות אחרי הצהריים. לילה טוב, שימרו על עצמכם.